ברוכים הבאים למכללת BPM. על מנת להקל עליכם במהלך הלימודים במכללה, בנינו עבורכם שני אתרים שייתנו לכם מענה לכל שאלותיכם. אנו ניכנס כעת לדף הבית של מכללת BPM. בראש הדף משמאל מופיעים שני לינקים. הראשון, כניסה לסטודנטים. השני, מערכת לתיאום אולפנים. נתחיל מלינק כניסה לסטודנטים. נפתח דף של מערכת לניהול סטודנטים הנקראת אורביט לייב. שם המשתמש שלכם הינו תעודת זהות ללא אפס בהתחלה. הסיסמה הינה תאריך הלידה שלכם בשש ספרות. זהו דף הבית של האורביט לייב, בו תוכלו לראות הודעות רלוונטיות לכל תלמידי המכללה באשר הם. בזמנכם תוכלו לעבור על ההודעות השונות. נמשיך ללשוניות מימין. מערכת סטודנט. תוכלו לראות את מערכת השעות שלכם בארבעה פורמטים שונים לבחירתכם. שימו לב, ברשימת המפגשים לא יופיעו תאריכים שבהם אין פעילות במכללה. כלומר, קורס של 16 מפגשים לא בהכרח פרוס על גבי 16 שבועות. המערכת מראש מדלגת על תאריכים אלו. נמשיך ללשונית הבאה, ציונים. לכל תלמיד תופיע רשימת קורסים אותם הוא לומד. על מנת לראות את הציון של המטלה בקורס, יש ללחוץ על ריבוע כחול המופיע משמאל לשם הקורס. שימו לב, על מנת לעבור את הקורס ולהיות זכאי לתעודה, יש למלא את כל המטלות בקורס, ולעבור בממוצע של ציון עובר. לכל קורס, יש ציון עובר הנקבע על ידי רכז הקורס או המסלול. בלשונית לוח בחינות לא יופיעו נתונים, אך שלחנו לכם בהודעה אישית לוח בחינות מסודר, אותו תוכלו להדפיס לעצמכם. הלשונית הבאה שנפתח היא הודעות אישיות. בלשונית זו תוכלו לשלוח ולקבל הודעות אישיות, ממש כמו בתיבת דואר אלקטרונית פשוטה, רק שכאן זה פנימי, ויופיעו רק חבריכם לאותה כיתה בקורס. אז איך עושים זאת? לוחצים על הודעה חדשה, ומיד תיפתח רשימת קורסים שבהם אתם לומדים. ממש כאן רשום אצלכם שלח הודעה. יש ללחוץ על זה, ויפתח לכם חלון הודעות עם רשימת התלמידים והמרצה בקורס. הודעות עם שאלות למרצה, יש לשלוח אך ורק דרך המערכת. בהודעות הנכנסות, כבר עם הכניסה הראשונה למערכת, יחכו לכם מספר הודעות ממזכירות הסטודנטים הרלוונטיות לקורס או המסלול הספציפי בו אינכם לומדים. בהודעות אתם תקבלו את מערכת השעות שלכם, סילבוס עם הדכנים המחולקים לפי כמות המפגשים בכל קורס, לוח בחינות, לינק לקבוצה בפייסבוק שנפתחה עבורכם מבעוד מועד. אתם מוזמנים ללחוץ על הלינק ולהצטרף לקבוצה. עוד בהודעות יהיו דפי מידע. דפי המידע אינם חשובים ביותר, ולכן נפתח אותם כעת. שימו לב, לכל קורס מסלול, יש את דפי המידע הרלוונטיים להם. דבר נוסף, כל הקבצים שנשלחים אליכם, יהיו בקבצי PDF. יש להתקין את תוכנת אדובה אקרובט רידר, שהיא חינמית באינטרנט, על מנת לפתוח קבצים אלו. לצורך ההמחשה, נפתח דף מידע של קורס קיובייס. בוא תראו את תנאי המעבר לקורס, מהו ציון העובר, הסבר על צורת הגשת פרויקטים למרצים במכללה, נוהלי המכללה, למי פונים, עם כל מספרי הטלפון הרלוונטיים אליכם. הטלפון הראשון שחשוב שתרשמו הוא טלפון המזכירות, שבעצם הן הכתובת הראשונה שלכם כסטודנטים. המזכירות תדענה לתת לכם מענה ראשוני בכל הנושאים הלימודיים, או להפנות אתכם לגורם אחר מתאים. מספר הטלפון במזכירות הינו 072-220-4455. כמו כן, יופיעו טלפונים של מחלקת התפעול, שיווק וכספים.